passengers for Air Arabia Maroc flight 116 to Nador. Identity known. The distinguishing character or personality of the individuals, sameness in all that constitutes the objective reality of a thing, oneness, an equation that is satisfied for all values of the symbols. רוחני, שהוא לוקח אותי למקומות, לעבר שלי, לעתיד שלי, להווה שלי. אני נמצא במסע מהרגע הראשון שאני פותח את העיניים בבוקר וגם כשאני ישן, זה מסע עבורי. איך אני תופס את החוויות שאני עובר, ולא איזה חוויות אני עובר, או מה אני עובר במסע. תמיד יהיה לי חשוב יותר איזה משקפיים יש לי על מנת לחוות את המסע הזה. זאת אומרת, המיקוד הוא אצלי. תקופת זמן. שבה עוברים מנקודה אחת לנקודה שנייה. נגיע לגובה השיעור, נציע לכם במחירה משקאות קלים, מים מינרליים לקחת קצה חוט, למשוך אותו עם כל מה שאני יודע ולא יודע ומרגיש, ולהגיע איתו למקום אחר, זמנית. שהרבה דברים בו צפויים קורים בתקופת הזמן הזאת, ורק בסוף אתה מבין. לשחרר את כל העקבות, לשחרר את הפחדים, לצאת אל הלא נודע. גם אם יש בסוף מטרה, אז כל הדרך זה בעצם המסע. מסע בשבילי זה פשוט המוכנות לצאת לדרך בלי לדעת מה תהיה התוצאה, עם אומץ, עם נחישות, עם רצון פשוט לחקור ולראות מה יכול לצאת. מסע מבחינתי זה איזושהי התפתחות אישית פנימית יומיומית שמצטברת לחודשית, שנתית, משהו שאנחנו בעצם יכולים להסתכל אחורה ולמדוד אותו. אני על זה, וזה יקרה. כשיש משהו מול העיניים ורוצים אותו, ורוצים להגיע לשם. יצאתי למסע, יצאתי מהמקלחת. יוצא מדעתי, יוצא מהכלל. החיים שלנו במסע של חיפושים. כל החיים במסע של חיפוש ובהמתנה אינסופית. מסע מבחינתי זה סוג של חיפוש, של הרפתקה.